נקודה א', אני שם פה הלכות הלכות ערב פסח שחל בשבת, הלכות לחם בערב פסח שחל בשבת. מי שירצה יקרא, מי שרוצה יצלם, מי שירצה יקבל העתק מרב מרדכי ציון. ושמתי פה מדריך תרופות כשרות לפסח. למעשה כמעט כל התרופות כשרות בפסח, אלא אם כן הן מתוקות. אז למה יש כל הרשימה הזאת? זה גם כתוב פה ודאי בהתחלה. למה כל הרשימה הזאת? להקל על ה... לא רוצה. יש גם פה מכירת חמץ, מי ש... האם לפעול למען מפלגת נועם זה ביטול תורה? כמובן. הישיבה בתור ישיבה היא לא שייכת לנועם ולא לשום דבר. כל אחד חייב על פי הלכה להצביע במה שהוא חושב שזה נכון. ככה הוא חייב. אסור האדם לומר בבית דין, הרב הגדול שלי אומר ככה, אני אעשה כמוהו. אסור. ולכן מתחילים מן הצד כידוע. האם זה ביטול תורה? לא, זה לא ביטול תורה. זה תורה. כידוע. צריך ללמוד תורה, וצריך לקיים תורה. אחד ממצוות התורה זה לקרב יהודים לתורה. מצוות תוכחה, מצווה להחזיר בתשובה, מצווה להחזיר בתשובה יהודי אחד, מצווה להחזיר בתשובה את כל כלל ישראל. מצווה גדולה מאוד. מצווה, אפשר לקרוא לזה מצווה ללמד תורה וכן הלאה. כן? אם זה מפלגה אחרת, זה גם ביטול תורה או זה לא ביטול תורה? לא. כל מי שחושב שהמפלגה הזאת היא לטובת האומה, טובת התורה, טובת המדינה הארץ, מצווה. זה להיות מחלוקת, איזה מפלגה. בשביל מצווה מבטלים לימוד תורה. ולכן מבטלים ביטול תורה כדי להדליק נרות חנוכה. וזה לא ביטול תורה, או להתפלל שחרית, או לדבר ברכת המזון, או כיבוד אביהם, הרבה דברים. אלא מה האדם יגיד? זה לא מוטל עליי. כיבוד אביהם, גם כיבוד אביהם יכול להיות שזה לא מוטל עליך, כי יש לך אחים. אז זה מוטל לכל האחים ביחד. אבל דווקא עליך בלבד. תפילין, ודאי, זה מוטל עליי. אני לא יכול לומר למישהו אחר, אני ממנה אותך שליח, להניח תפילין בשבילי. זה מצוות הגוף. אבל ללמד תורה, את הפרט, את האומה, זה לא מוטל עליי באופן אישי. תשובה. יש שתי הגדרות מה זאת אומרת מוטל עליי. הגדרה א', כמו שאמרנו קודם, אני צריך להניח תפילין, אני צריך להניח ברכת המזון. הגדרה שנייה זה בבבלי. ירושלמי, הגדרה, יכולים אחרים לעשות, אבל הם עושים או לא עושים? אם הם לא עושים, אני צריך לעשות. אבל בשביל תיאורטי, זה לא מוטל דווקא עליי. אבל אחרים לא עושים. גם לגדר הראשון, יש מצווה
שזה זה לא מותר דווקא עליי, אבל צריך הרבה עושים, צריך שלושה בנים לטפל באבא החולה, צריך שלושה, צהל, ולמה שאני אלך, יש אחרים, נכון, אבל צריך הרבה אנשים. זה, אמרתי, בגמרא, אחד היה גר, תלמיד חכם בקיסרי, שלח את הבן שלו ללמוד תורה בטבריה. נודע לו שהוא עובד בחברה קדישא. אמר לו, מה אתה עושה? המבלי אין קברים בקיסרי, שלחתיך לטבריה. אמר, נכון. זה ביש עושים, אבל פה אין עושים. אף אחד לא רוצה לעבוד בחברה קדישא, אז מה, נשאיר את האנשים זרוקים בשטח? אבל בשביל זה לא מוטל עליו. זה מוטל על אחרים גם, אבל אחרים לא עושים. אז יש שני דברים. מלבד מוטל אליי. שאחרים עושים, אבל צריך הרבה הרבה אחרים. או לא צריך הרבה אחרים, מספיק אדם אחד בחברה קדישא, אבל אף אחד לא עולה, אז אני גם זה נקרא מצווה שאי אפשר לעשות על ידי אחרים. האם אי אפשר לעשות על ידי אחרים זה מבחינה מהותית, אומר הבבלי תפילי, או אי אפשר לעשות על ידי אחרים כי אחרים לא עושים, שאין אחרים עושים. זאת אומרת, זה גדר מציאותי. במציאות אחרים לא עושים. וצריך לשכנע אחרים, להצביע. כל השנים צריך לפעול למען עם ישראל. אבל הבחירות זה מין הכרעה מה יקרה 4 שנים. זה צריך הרבה מאוד מאמצים. למשל, למה הדבר דומה? אדם משתדל ללמוד תורה, להתעלות, דיגושה, בתארה, יום יום. לפעמים יש לו החלטה. אני נכנס לישיבה. זה עושה כבר מהפך עצום על הכל, אבל בשביל זה רק החלטה אחת. זה נקרא בספר המכתב אליהו של הרב דסלר, בחירה חופשית כללית. הוא לא מחליט על פרט זה על פרט זה, הוא מחליט החלטה כללית שיש לה השלכות גדולות. קושי א', אדם אומר, אני מאוד אוהב מפלגת נוער, הרב סיתאו אמר להצביע, הרב שוקרמן אמר, לא רק להצביע, לפעול, אבל אני לא שבע רצון מהשותפים. תראה, אי אפשר בלי שותפים. מה נעשה? אולי בעתיד מפלגת נועם 10 אנשים, 20, 30, 40, 120, לא אולי, בטוח. אבל בינתיים אי אפשר בלי שותפים. אז צריך שותפים. אבל הם בעייתיים. תשובה, בעולם הזה הכל בעייתי. הכל. הרמב״ם אומר, נכון שוב הפרק ב', רובו זכויות צדיק, רובו עבירות רשע. אז אם יש לו הרוב זכויות, אבל יש לו כמה עבירות, הוא עדיין צדיק. כל המפלגות בידיו, הכל. אז מה אתה מציע? שלטון טורקי? שלטון טורקי זה לא בעייתי. זה רישות גמורה. אולי שלטון בריטי, אולי שלטון ערבי, לא יודע מה אתה מציע. כל המפלגות בעייתיות. אני צריך לבחור במפלגה שיש הטוב ברובו ורע במיעוטו. האם מצווה לתרום כסף לישיבה
לתלמידים ולאברכים. כן. אבל חלק מהכסף הולך למשרד. זה ישיבה אחרת פה, המשרד. הוא דל שבדלי דלים. אבל עקרונית יש שאלה כזאת. אז מה אתה מציע? שיהיה ישיבה בלי משרד. בלי טבח, בלי מזכיר. זה מס שאתה משלם. אז אתה צריך לעשות שותפות עם אלה. זה מס. כדי שתוכל להיות בי. קושיה ב' או ג' כבר לא זוכר. האם זה בטוח שמפלגת נועם תיכנס? כי הוא מספר 6. איך אתה יודע שיבחרו 6? תשובה, אני לא יודע. אם אנחנו נפעל, אולי הוא ייכנס, אולי לא. דבר אחד ברור, זה לא ברור. אבל דבר אחד ברור, אם לא נפעל, זה בטוח שהוא לא ייכנס. דברים גדולים גם פועלים על ספק. דוגמה, מרד בר כוכבא. הוא היה בטוח שינצח? לא. אז למה הוא הלך על זה? כי אם הוא לא ילך, זה בטוח שהוא לא ינצח. אז הוא הלך על זה. ובסוף, נחשב. אבל הוא צדק כשהוא הלך. מזכירים מרד בר כוכבא, אבל היו עוד הרבה מרידות. זה לא נקרא מרד, זה נקרא במשנה פולמוס, פולמוס. היו 10 מרידות. כולם נכשלו. ונהרגו, אומרים ההיסטוריונים, 2 מיליון אנשים. אז הם לא צדקו? אין צדקו. אתה צריך להתאמץ. לא תמיד אתה מצליח. ככה בנוי העולם הזה. אבל אתה חייב לעשות כל מה שביכולתך. וגם אם עושים עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, בסוף מצליחים. הרבה תנועות גדולות בהיסטוריה, בהיסטוריה שלנו, בהיסטוריה של העולם, נכשלו, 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 אז נעשו עוד פעם, עוד פעם, ובסוף הצליח. ההצלחה הסופית היא פרי גם של הכישלונות שקדמו. גיטין מ"ג, אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. אסור להיכשל. ידוע שאסור להיכשל. אבל אנחנו בפועל נכשלים. מנסה, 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 בסוף הוא מצליח. גם המדע בנוי ככה. במדע אומרים הרבה שטויות. ומתקנים, ועוד פעם מתקנים. אז מה אתה מציע? שלא יהיה מדע. הידיעות המדעיות מתקדמות בניסוי ותהייה, תהייה וניסוי, עד שבסוף מוצאים. אתה בטוח שהתרופה הזאת תביא ברכה? לא יודע. אני רואה עכשיו חיסון, אבל לטווח ארוך אתה יודע? לא. אז מה אתה עושה? אז מה אתה מציע? שנשב בחיבוק ידיים ולא נעשה כלום? איך אתה יודע שהחשמל לא יתברר שהוא מזיק עוד כמה שנה, 100 שנה, וגם הטייפ וגם הפלסטי, זה גם לא יודעים. סידור על התריה, ברכת הרפואה, עמוד שינצדי, החוכמה תעוז לחכם. לא צריך להפחיד את עצמו מכל מיני חששות מוסתרות. אלא צריך לפעול על פי מה שיש בידינו. אנחנו עושים מה שאנחנו יכולים, וריבונו של עולם, הטוב בעיניו יעשה. לגבי המלחמה, אמרו, לא כתוב כי תנצח במלחמה, אלא כתוב כי תצא למלחמה. גם בעלי המוסר אמרו את זה לגבי מלחמת היצר. אני נלחם ביצר ונכשל. אז מה לעשות? תילחם עוד. ועוד, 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 ועוד.
עד שתנצח. כן? איך אני יודע מתי כישלון הוא רצון השם ומתי כישלון הוא פשוט? איך אתה יודע אם כישלון הוא רצון השם או לא רצון השם? תלוי, זה פשוט מאוד. אם אני רוצה לעשות מצווה ואני נכשל, טוב עשיתי, אבל מי שנכשל. אם אני רוצה לעשות עבירה ואני לא מצליח, תודה ריבונו של עולם. הלכתי לגנוב, האוטו התקלקל. זה רצון השם. שלא יגנוב, איך אתה יודע? כי כתוב בתורה לא תגנוב. הלכתי לבקר חולה, אותו התקלקל. אולי זה רצון השם לא לנסוע לביקור חולים. כן, תיסע אחר. חבר פעם אמר לי, אתה יכול ללוות לי 300 שקל? אמרתי, אין לי כסף. 300 לירות. אמרתי, תראה, זה חשוב. בסדר. לקחתי צ'ק, רשמתי, באמצע הצ'ק נגמר העת. אמרתי לו, זה סימן מן השמיים, שאני צריך לקחת את אחר. בינתיים כמעט קיבל התקף לב, אבל את אחר. מה נגמר, אז מה אם נגמר העת? אבל זה מצווה, אז אני עושה. תראה, תחת החופה נפלה הטבעת. מה זה אומר? זה אומר שצריך להרים אותה. מה אתה רוצה? אז זו שאלה טובה. איך אני יודע מה? אי אפשר על פי הצלחות או אי הצלחות לדעת אם זה רצון השם. לפעמים רצון השם שנעשה, אז לא מצליחים, אז מה? מעשה הורים שבאו לחכם, אמרו לו, הבן שלנו חמוד, כן, מידות טובות, כן, שיעור א', כן, אבל הוא חלש אופי. אפשר לעשות משהו? כן, אמר, זה סיפור סיני אגב, שיעור א' בסינית, לא יודע מה. אמר, תביא אותו אליי, 3 חודשים, אני אכניס לו כוח רצון. אפשר לדעת מה אתה עושה? כן. אומנות לחימה. מה זה קשור? זה קשור. טוב. באו השכן 3 חודשים, עומד החכם הסיני עם חגורה שחורה, הבחור צ'יק עם חגורה לבנה, נפגשים, החכם הסיני תופס אותו, פלאק, על הרצפה. מנסה לקום, בעיטה בפרצוף. מנסה לקום, מעקף לו את הרם, מעקף לו את הרגל, מרביץ, מושך, עושה, עושה ממנו קציץ. אחרי 50 פעם שהוא הפיל אותו, אומרת האמא, סטופ, סתם צער בעלי חיים. לא יודע איך אומרים בסיני, צער בעלי חיים. אז הוא עוצר. אמרת שתעשה ממנו אדם חזק, עם רצון. הייתי באיזה סמרטוט, טיפלת אותו 50 פעם. אומר החכם הסיני, פספסתם את העיקר. מה חשבתי? שהוא למד אומנות לחימה 3 חודשים, הוא ינצח אותי שלמדתי 30 שנה. ונכון שהוא נפל 50 פעם, אבל הוא קם 51 פעם, אף על פי שהוא יודע שיפיל אותו. אתם רואים? יש לו רצון. זה סיפור סיני, אבל כדי לא לחשוב שאנחנו בסין, נזכרתי עכשיו סיפור יהודי שנמצא באחד מהספרים על חינוך של יאנוש קורצ'אק המפורסם, שלקחו את כל הילדים של בית היתומות למחנה השמדה, אמרו לו, אתה יכול להישאר, אתה פרופסור מכובד, אמרו, לא, אני הולך איתך. מעשה בבחור שגמר סמינר למורים, ואמרו לו, אתה המורה, שנה הבאה, כיתה י"ב בית ספר עבריינות. בחור רזה, חלש, מסכן, חיוור, מה שנקרא בעברית מדוברת חנון. אין לכם משהו אחר? אין. או זהו, תשאר בבית. ביום הראשון הוא יושב בחדר מורים, בלחץ אטום. הלב שלו דופק, פתאום הפעמון מצלצל. הולך סערורי בפרוזדור. זה הכרה נגרת לו על המשקפיים,
ומרוב התרגשות נתקל במפתן הדלת, פלאץ', נופל על הרצפה, כל הציוד שלו מתפזר, והכיתה פורצת בצחוק, וזורקים לעברו גירים, מילים גסות ומטוסים יער. והוא לא יודע מה לעשות עם עצמו, שוכב. בסוף נגמרו להם הגירים, גם המילים הגסות וגם מטוסי הנייר, אז הם משלבים ידיים ומסתכלים עליו במבט לעגני. אז הוא אומר, חבר'ה, זה קורה שנופלים. השאלה אם יודעים לקום. זה היה שיעורנו הראשון. מחאו לו כפיים, הבינו משהו. ולכן, מה שנכשלים, זה לא אומר כלום. איך יודעים שהשם רוצה? כי זה מצווה. ואם זה עבירה ומצליחים, תראה, אני כבר גנב במאפיה הרבה שנים, ואני מרוויח הרבה כסף, טונות, ואני גם תורם לישיבות, וראש הישיבה עושה לי כבוד רב, סימן, סימן כלום. כן. יכול להיות שמנסים הרבה פעמים, אבל כל פעם שמנסים זה גורם להפסד גדול יותר, שלא מצליחים לעבור את ה... זה גורם ל... זה גורם להפסד למשל שהרבה קולות נזרקים, ואז זה גורם לזה... קולות נזרקים. ואז כל פעם יש... זה משהו אחר. פעם אחת נועם רצו להתחיל, סקר, שלא יעברו. לא קבלו ארבעה, חושב שזה ארבעה. אז ירדו מזה. יש סקרים אמינים. ברור, לא על זה מדובר. מדובר, אם לא יקבלו ארבע, צריך לרדת מזה. אבל אם יקבלו ארבע או חמש, הוא במקום השישי. לזה התייחסת. אבל אם יקבלו שלוש, אז אין תועלת. זה לא לנסות. לנסות. טוב, יש עוד שאלות על הבחירות? אין שאלות. באו פה שני חבר'ה נחמדים. ממפלגת נועם, שלא קיימת, אבל הרעיון קיים, והם יסבירו דברים מעשיים. איפה החבר'ה? אלה אחד. איפה הנאשם השני? אלה שלושים. טוב, קודם כל ברשות הרבנים, כמובן, מה שהרב אמר. ברשות הרבנים.